בוקר ראשון שלנו בריילי. אוכלים ארוחת בוקר. תפכינו לנו scrambled eggs. יש פה ציפור שמציקה לי, מנסה לגנוב לי את האוכל. היא כבר קפצה לי על השולחן פעם אחת. ריילי. איזה יפה פה. איזה בריכה מהממת. פינוקיו, חכה לי, בלה. אתה מצלם סרטון? אתה רוצה שאני אראה להם איך החדר שלנו נראה? אני אראה לכם. אבל קחו בחשבון, אני לא מספרים לאט אחד. אוקיי? בואו איתי. אנחנו מתנצלים קצת על הבלגן, אבל מה שאנחנו רוצים להראות זה דווקא פה פח. שימו לב לדבר. מה? זה... תראו את הבריכה. היי. תראו מה שאני רוצה להראות לכם כאן. יותר נכון כאן. תראו איזה יופי פה. יש פה חוף ים. תראו איפה אנחנו, אלוהים ישמור, איזה יפה פה. יואו, לא רואים את הצבע של המים אפילו, איזה בסה. תראו את הדבר המדהים הזה. תראו את הדבר המדהים הזה. בולי! יניב! צ'יקן איילנד, אנחנו נמצאים, רגע בוא נראה להם, כאן יש איים, כאן אנחנו על חוף הים. תראו איזה חום נעמים. מה תאריך היום? 23 למאי 2023. שהיום הזה לא ייגמר לעולם, תראו איזה כיף לנו, שהחופשה הזאת לא תיגמר לעולם, תראו איזה כיף לנו, איזה יפה פה, אנחנו פאקינג בתאילנד. איזה כיף לנו, איזה כיף לנו. אנחנו הולכים לעשות כאן שנורקלינג עם הציוד שיש פה. יניב פעם ראשונה הולך לעשות בחייו. מעניין איך הוא ייהנה מהחוויה הזו. אתה מתרגש? טוב, אבל אתה יודע לשחות, אז אין בעיה. טוב, אנחנו אחרי... שנורקלינג. גם מדהים, מהמם. מה ראינו? עשינו יד ביד. נכון, יד ביד ביחד, כאן. של זה. או, תנק יו. אבטיח ואננס. כן. איך זה היה? אני יכול לקרוא את זה מכאן. כמה דגים ראינו. איזה צבעים, איזה אלמוגים, מדהים. ממש. זה גיליון. עולם הרבה יותר עשיר. ממש. מטורף. שקט ממה שיש בחוץ. מטורף. אנחנו כפים. ממש מעולה. אנחנו הולכים פה מאי לאי, מאי לאי. בוא נעשה לנו תמונה כאן. איפה? ככה?
יפה פה, אה? ממש. תראו מה זה. וואו. פשוט מדהים פה. בא לי לפקוט עכשיו. פשוט נפלא. פשוט מאמין, כל כך יפה פה. לפקוט מאושר. מאושר, משמחה. תראו איזה יופי פה. חוף לבן, יפהפה, מהמם, תראו. זה אמיתי, זה לא ציור, זה לא כלום, זה אמיתי. תראו, תראו איפה אנחנו, אלוהים ישמור, תראו. תראו איפה אנחנו, זה לא יאומן. לא יאומן. אבל פשוט אי אפשר להפסיק לצלם את הדבר הזה. תראו את האבן הענקית הזאת פה מאחוריי. כל כך יפה. ממש, תראו איזה שקיעה מהממת. עם הסלע המטריף הזה, מהמם. פשוט מושלם. איזה ער זה חם.